אני מטייל בפארק החדש שלנו, ולמעשה מגשים חלום ילדות. חלום של ילד ברמת השרון, להפוך את השטח של תעש לריאה ירוקה. בימים הקרובים הפארק הזה ייפתח, לשירותם של ילדים, גמלאים, בני נוער, משפחות. תראו את המתקנים שיש מסביב, את מתקני האקסטרים הייחודיים, שאין דוגמתם במדינת ישראל. אני כבר מחכה לכם בקוצר רוח, כאן בפארק, על מנת לראות אתכם, נהנים מהסביבה החדשה והמתפתחת שלנו ברמת השרון, מפארק ייחודי ומדהים. בואו כולם להתראות, שנה טובה.